בחרתי במכון פתרונות כי קיבלתי המלצות מחברות שלמדו פה, וכרמי באמת הרשים אותי. ראיתי שיש כאן בן אדם שהוא מדבר אמת, שהוא משהו אחר. הוא מדבר בגובה עיניים ונותן כלים מאוד מאוד פרקטיים וישימים. הגעתי לקורס הזה בעקבות חברים שלמדו פה. אני מאוד מרוצה ומקווה מאוד שבאמת את כל הכלים שקיבלתי אני כן יוכל ליישם את זה במקום העבודה. הדבר שהכי השפיע עליי בקורס הוא קודם כל כרמי. כמרצה, כיועץ, כאדם, מכל הבחינות, למדתי שאין גבול והכל אפשרי, וגם שהכל נראה שחור, זה יכול להיראות גם אחרת, וזה מדהים. נחשפתי לעולם ומלואו, לעולם שלם, אין לי מילים להגיד מה אני לוקחת מפה איתי החוצה, וכמה כוח קיבלתי וכמה אמונה בעצמי שאני יכולה לעזור. לזוגות שנקלעים למצוקה. אני ממליצה לכל מי שרוצה לעשות בייעוץ זוגי ורואה בזה השליחות שלו לבוא וללמוד במכון פתרונות. אילו הייתי יודעת את הכלים האלה שרכשתי אותם במכון, אז אני חושבת שהזוגיות שלי לא הייתה מתפרקת. זה פשוט עבודת קודש, זאת שליחות אמיתית להשאיר את המשפחה ביחד.